תסתכלו, זה ג'וק איכסה, איזה מגעיל. תסתכלו, מגעיל, הוא מגעיל. איכסה. אללהו אכבר. הוא זז לו, כמו איזה פיתה. איזה דפי. פיתה, פיתה. איכסה. איזה מסריח, תסתכלו אותו, הוא זז כמו פיתוחה, תסתכלו. רגע, נקרב. תיעוד מרגש, תגיד תיעוד מרגש של ג'וק. נראה כמה אתה זז דוד, אתה לא יודע לצלם בכלל. איכסה, זה כאילו אני בתוכו. הוא רוקד סמבה. סמבה במבה, בלה בלה בביסטה. איך הראש שלו זז? כן, הוא מסריחה, איפה? אומרים ג'וק על הגב, הוא מת כבר, אי אפשר. מה? אומרים שג'וק